זה כמות הזמן? תק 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 תק. שתי דקות בסך הכל כל הפרק. שתי דקות. פה זה ככה, למטה למעלה, מקדימה, למטה למעלה. איפה הנקודות שאני לא מגיע? אני מגיע פה, בתוך הנוש, מצד הפנימי, ופה, בתחנות מהצד הפנימי, אותו דבר למעלה. כאן, ובצד שני, פה. אוקיי? בחלק הפנימי, בקלטים יותר רגיל. יבוא אלייך בתור שעבר איזה אופנה להיות מנטור, לא? לא. טרנר. כן.